באמת התפללתי לבורא עולם, אמרתי לו, תראה, בורא עולם, אתה יודע שאני מחפש הרבה זמן צדיקים, אני רוצה איזה מישהו שככה יהיה דמות בשבילי, שאני אחיה איתה, מישהו שבאמת יכול להוריד לי עבודת השם בפועל, בעבודת השם, במחשבה, דיבור ומעשה, שאני יודע ללכת איתה עם בהירות. אחר כך הוא מסר שיעור פלא פלאות, לא יאומן כי יסופר, אבל אחר כך ששמעתי את השיעור, לקחתי את זה ממקום שזה אור אלוקי, זה לא גאונות, זה אור אלוקי. אמרתי לרב, הרב, אני מדבר עם הרב, כואב לי עכשיו, כמעט בכיתי, אמרתי, הרב, כואב לי עכשיו, בתור כך אני מדבר עם הרב, אמרתי לרב, זה כמו סכינים. השם שלי הוא יעקב ישראל עטיה, אני גר בירושלים, הרבה שנים, מה זה הרבה? יודע מה, 10, 12 שנה? מחפש, כל אחד אני בטוח מחפש איזשהו דמות גדולה, הרי אנחנו גדלנו בבתים של בני תורה, אנחנו בגיל אפס גדלנו סיפורי צדיקים בגמרא, במשנה, וגם על צדיקים מדורנו, דורות עברו. עם זה נרדמנו ועם זה קמנו וחשבנו על זה הרבה. וחיפשתי, חיפשתי בעצמי והשם זיכה אותי למצוא כמה וכמה צדיקים בירושלים, בבני ברק, הייתי מסתובב. באופן אישי הייתי מחובר מאוד לצדיק שנקרא רב אושר פיינד, מי שמכיר, היה צדיק מפורסם כאן בירושלים. צדיק שאני מאוד אוהב את הדיבורים שלו, אוהב את הסגנון שלו. יהודי שמדבר בפתיחות, בעבודת השם מאוד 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 בצורה ברורה, בהירה, היה לו דרך שלמה בעבודת השם. היה לו חבורה שהיו נקראים חברים. ובה יש הרבה תלמידים שלו גדולים, שאני גם קשור איתם עד היום. ובאופן כללי זה היה דרך שמאוד מאוד תפס אותי. היה עוד צדיק כמו רב יהודה זאב ליבוביץ', שגם כן צדיק מבני ברק, שמאוד התחברתי לדמות שלו באופן מופלא. היה גם צדיקים מדורות עברו שגם לא הכרתי אותם בכלל, כמו רב משה מרדכי מיללוב, שגם כן מאוד היה לי חיבור אישי אליו, לדמות הזאת. צדיקים כמו בבא סאלי, וכל הדברים האלה היו עומדים לי בראש. וזה תמיד היו מלווים אותי והייתי חושב עליהם במשך היום. וככה התגלגלתי, מעל לאטם, אז הייתי רם בישיבה, מלמד בתלמוד תורה, וככה... כמלמד בתלמוד תורה, אני מלמד בתל ציון, היה שם בתלמוד תורה שנקרא המסילה. היום זה נקרא חניכי ישיבות דרכי משה. אחד המלמדים ששמע על הינוקה, על רבי שלמה יהודה, סיפר לי פעם, לפני איזה שנה וחצי, יותר, לפני שנתיים, סיפר לי שיש צדיק אחד, הוא יודע שאני ככה אוהב דיבורים, אוהב זה, הוא אומר לי, תשמע, אתה רוצה צדיק? יש צדיק אחד, קוראים לו רבי שלמה יהודה, צעיר, בן 30, ככה אמר לי אז, שהוא ממש כל התורה כולה, גאון עולם, יודע מכל קצוות ארץ ועולם ומלואו, הכל על לשונו, גאון עולם, שלא היה כדוגמתו שנים. האמת שהוא סיפר לי את זה, אני ככה מתוודא ואומר, לא נתפסתי, כי זה לא זה מה שחיפשתי. אני דווקא לא חיפשתי גאונות, כי גאונים ראיתי, וגם מה הייתי עושה עם זה, אני לא גאון. אז אוקיי, אז הייתי שומע על צדיק הזה, או שזה היה שובר אותי, או שזה היה מרחיק אותי ממנו, כי אני לא כזה. אז לא תפס אותי. הוא אומר לי, לא, אתה צריך להבין, זה כל התורה. באמת, תורה, אני ברוך השם זוכה לשבת בעולה של תורה, אבל לא זה מה שחיפשתי. לא שחס שם לא חיפשתי תורה, אבל חיפשתי תורה שמגיעה עם רובד שמה שהבעל השם טוב לימד אותנו, את העניין הפנימי של התורה, את האור של התורה. וזה הוא לא סיפר לי, אז לכן הדחקתי את המידע הזה. עבר עוד איזה כמה שבועות, הוא אומר לי, תשמע, יש שיעור ב... לא הלכתי, והוא הלך. כשהוא חזר משהו, הוא חזר מאוד מתלהב, ועוד פעם זה לא תפס אותי. ואז, באחד הפעמים, הוא ממש אמר לי, אתה חייב ללכת אליו, אתה חייב ללכת אליו. אני באמת לא יודע למה, אני אחד שלא... באמת זה לא תפס אותי, אבל משום מה, היה לי כזה בלב, כזה הרגשה, תלך, ינקי, תלך, לך לשיעור. שיעור בראשון לציון. אמרתי, יאללה, היה הסעה מנווה יעקב. אמרתי, יאללה, ניסע. באמת נסעתי בלי שום מטרה ספציפית כדי, ודאי לא מה שחיפשתי כל כך הרבה, למצוא צדיק. לא דמיינתי שזה יהיה הצדיק שלי. זה היה יותר בתור, באמת, אולי גם להתפעל מגאונות, גם זה דבר נפלא, למה לא? ולשמוע מישהו שמדבר תורה בכזה עוצמה, זה דבר שגם אני הייתי רוצה לראות. אז הלכתי, נסעתי באמת באופן פתוח, בלי הרבה מחשבות, ככה או ככה, סתם הלכתי. אבל באמת התפללתי לבורא עולם, אמרתי לו, תראה, בורא עולם, אתה יודע שאני מחפש הרבה זמן צדיקים, אני רוצה איזה מישהו שככה יהיה דמות בשבילי, שאני אחיה איתה, מישהו שבאמת יכול להוריד לי עבודת השם בפועל, בעבודת השם, במחשבה, דיבור ומעשה, שאני יודע ללכת איתה עם בהירות, והצדיקים שהכרתי פטרו לפני 12 שנה, 10 שנים, 15 שנה, מישהו קל ואני... תמצא לי מישהו.
אבל זה ככה בלב שלי, אולי זה מצחיק, אולי זה לא מקובל, אבל דיברתי עם הקדוש ברוך הוא, כמו שאומרים, בצורה הכי פתוחה. אמרתי לו, קדוש ברוך הוא, אתה יודע שהתחברתי לדרך מסוימת. זה ודאי, התחברתי לדרך של בעל שם טוב הקדוש, אני לא רוצה לשנות דרכים. זה תפס אותי מאוד וזה מחזיק אותי בכל דבר. אם הצדיק הזה קשור לבעל שם טוב, קשור לדרך, קשור לדברים הפנימיים יותר, אני מחובר. אם לא, יכול להיות שצדיק גדול, אבל אני לא משנה. אני עכשיו לא הולך לעשות עוד פעם שינוי. השינוי הראשון היה דרמטי וחזק, היה לי טלטלה בנפש מזה, וזה עשה לי דבר נפלא. אני לא הולך לעבור עוד פעם, גם אם לא יודע מה אני מוצא. אבל השם טוב, זה איתו, אני הולך עד סוף החיים. ואמרתי, בורא עולם, בבקשה, אם זה הצדיק שקשור לעניין של הבעל שם טוב, אני מחובר. תראה לי שהוא קשור. אני לא יודע אם הוא קשור בכלל, כי הבנתי שהוא גאון והולך לדבר על כל התורה כולה. איפה אני אראה פה? הלכתי. האמת שלא חלמתי שהוא כל כך קשור. כשהגעתי לשיעור, לזכור, השיעור הזה היה, הגעתי לרב לפני שנה וארבעה חודשים. זה היה בחודש תמוז, תשע"ט. הרב התחיל את השיעור, אני ראיתי דמות צעירה, ממש. האמת שתפס אותי, המבט הראשון מה שתפס אותי, זה היה הכנעה לפנים של הרב. היה איזשהו סוג של הכנעה ושפלות, לא רק בפני הקדוש ברוך הוא, שזה ודאי וודאי. אלא בפני כל יהודים שעמדו שם, עמדו שם איזה 300 איש, לא יודע, איזה 200 איש, שיעור כזה יחסית גדול. מי שמכיר את בית הכנסת בראשון, שזה מלא, זה ככה יכול להגיע ל-300 איש. והוא היה לא יודע, יכול להיות שזה מחשבות שלי, היום כשאני מכיר את הרב, יודעים שזה נכון. אבל אז, זה המחשבה שתפס אותי דבר ראשון. ראיתי יהודי שנכנס עם הכנעה, תפס אותי. הרב נכנס, עמד להתחיל את השיעור, אני כזה יושב, מחפה, מוצא פי של הרב, והרב לא מתחיל את השיעור. היה איזה 5 דקות של דממה, הרב כזה מדי פעם אומר שלום לזה, שלום לזה, שום דבר. אחרי עוד איזה דקה, שתיים, אני כזה אומר, נו, איפה השיעור, ריבונו של עולם, תתחיל שיעור. היה ספר שמה של אחד, סתם ספרון שעמד על השולחן של הרב. אז הוא לקח את זה, הסתכל. מי הוציא את הספר? זה התלמיד, זה אותו אדם, ישר כוח, ישר כוח. הרב מסתכל, זה איגרת של הבעל שם טוב, השם טוב הקדוש שלח איגרת לרב גרשון מקיטוב, עליית נשמה שעושה בתף קוף זין. אותו אדם הוציא חוברת הסבר על האיגרת הזאת, איגרת מאוד חשובה של הבעל שם טוב. והרב נתן שיעור במשך חצי שעה רק על האיגרת הזאת. אני הייתי ממש נפעם, כי הרגשתי, עוד לא התחיל השיעור, עוד לא התחיל כלום, סיפרו לי רק על הגאונות שלו, והוא מוסר שיעור חצי שעה על מכתב. דבר ראשון ראיתי בזה אות משמיים על הנושא הזה של הדרך. אבל היה פה עוד משהו עצום ונורא. הרי דיברו איתי על גאונות. הוא מתחיל לספר לי על סיפור שבעל שם טוב סיפר. אותי זה תפס מאוד. כי בעצם, זה הצדיק לא חיכיתי. זאת אומרת, אני לא... אחר כך הוא מסר שיעור פלא פלאות, לא יאומן כי יסופר. אבל אחר כך ששמעתי את השיעור, לקחתי את זה ממקום שזה אור אלוקי. זה לא גאונות, זה אור אלוקי. בגלל שהוא דיבר בהתחלה והוא יכל למסור שיעור, חצי שעה רק כדי לפרגן למישהו. פלוס שלקחת מהאיגרת של הבעל לדעת שזה תורה. זה לא איזה סיפור שאומרים, יאללה, נמשיך הלאה. יש פה לימוד, יש פה תורה שלמה למסור. מאוד התפעלתי. בכל אופן, לכל פנים, השיעור הזה תפס אותי מאוד אצל הרב. אמרתי, אני לא יודע להגיד, זה הרב שלי וזהו, כן? אבל אמרתי, יו, אני חייב לבוא לפה להתחבר. אני רוצה להתחיל לבוא לשיעורים להתחבר. מאז, בכל שבוע, הייתי נוסע לרב, היה כל שיעור ביום שני, אני לא טועה. כל יום שני היה שיעור בראשון, כבר הרבה זמן לא זכינו בגלל כל המצב, אבל היה שיעור כסדרם, שיעורים כסדרם אצל הרב. באמת זה היה פלא פלאות של שיעורים. אני רוצה לספר איזשהו עוד משהו, אנקדוטה מעניינת שהיה לי עם הרב, למרות שהעיקר הוא לא המופתים, אלא הדרכים של הצדיקים. אבל זה מחבר אותנו גם כן לדמויות ולצדיקים, בעצם הכוחות שלהם, הכוח שהקדוש ברוך הוא נתן לצדיק, בעצם מחבר אותנו לקדוש ברוך הוא דרך הפעולות. וידוע שהצדיקים יודעים לשדד מערכות עולם ומערכות טבע, כל עולם נפרס לידיהם כעין. רוצה לחוות משהו שאני חוויתי בעצמי, משהו אישי אפילו. אני במשך כמה שנים, לפני שהגעתי לרב, הייתי סובל עם בעיות מעיים. בעיות שהיו גורם לי הרבה סבל. הרבה הרבה סבל, באמת, לפעמים סבל שלא יתואר. לפעמים זה היה כל כך סבל שהייתי יכול להיות במיטה במשך ימים שלמים. בלי יכולת כמעט לזוז. עם כאבי תופת. לפני כמה שנים, לפני איזה 5 שנים, 6 שנים,
היה לי התפרצות מאוד חזקה של הכאבים האלו, וממש הלכתי לבית חולים. הלכתי לבית חולים, שם איזה פרופסור שטיפל בי, ואיכשהו זה ברוך השם טיפה עזר, הייתה לי, חלק המשפחה הביאו לי כל מיני דברים מסוימים שיכולים לעזור למעיים, ואיכשהו זה עבר. לא עבר, אלא זה היה אחרי תקופה, גם אחרי שהרופא טיפל, לקח כמה חודשים, ואז איכשהו לאט לאט זה ירד, וידעתי לשרוד את הבעיות האלה, ידעתי איך לעשות שזה לא יחב לי יותר מדי, וכולו וכולו. לפני שנה וחצי, פחות משנה וחצי, ממש כמה חודשיים אולי לפני שהגעתי לבר, ממש היה התפרצות נוספת. וההתפרצות הזאת הייתה חזקה כמו אז ההתפרצות ההיא שהייתי צריך להתאשפז בבית חולים. וזה היה כאבים כל כך גדולים שהתלמידים שלי, ודאי זוכרים את זה, התלמידים שלי בתלמוד תורה, הייתי בכל כך כאבים שזה לפעמים לא הייתי יכול לעמוד מהכיסא. והיה לי מאוד קשה להתיישב ולעמוד. היה הרבה תנועות שהיו קשות לי, אבל בעיקר היה קשה שהיה לי חם, ושהייתי מתיישב ועומד, זה היה כאבים שקשה לתאר. התלמידים היו ממש מרימים אותי, היה תלמידים שאומרים אותי ממש ביד פה, ביד פה, כדי פשוט להרים אותי, לצאת מהשיעור. גמרתי שיעור, רוצה לצאת להפסקה. לא יכולתי. רוב ההפסקות הייתי יושב בכיתה, כי לא רציתי לקום. עכשיו, זה לא כל הזמן היה בכזה התקפה חזקה, אבל תמיד זה היה כאב מונוטוני כל הזמן, ומדי פעם פתאום התפרצות כזאת, זה הרגשה היא ממש כמו סכינים שדוקרים. ממש כאבים נוראים. הלכתי לכמה וכמה רופאים, כולם אחד הביא לי זה, אחד הביא לי זה, אבל לא יצא מזה כלום. הלכתי לאיזה מומחה בפסגת זאב, אמרו לי שהוא מומחה רציני. הלכתי אליו, הוא בדק אותי, הוא אמר לי, תראה, סיפרתי לו את כל הסיפור, הוא אמר לי, תשמע, זה סיפור מורכב. האמת שאין לי הרבה מה לתת לך, אבל אני אתן לך בתור התחלה כמה דברים מאוד חזקים. אם תוך שבועיים זה עוזר וזה עובר, מה טוב ומה נעים. אם לא, אני אומר לך כמומחה, ניתוח. אוקיי, שמעתי את ההצעה שלו, לא היה לי ברירה. הוא נתן לי את הדברים האלה, זה משחות, זה כל מיני דברים מסוימים. ונצאתי לדרך. באותו זמן בדיוק, הכרתי את הרב. בתקופה הזאת של הכאבים, בתקופה הזאת הכרתי את הרב. השבועיים עברו ביום שלישי. ביום שני היה שיעור אצל הרב. וכמובן שהמשחות לא עזרו כלום, לא הרגשתי אפילו גרם של שיפור. כשזה היה כואב לי, אז באותו זמן הדברים שהוא הביא לי עזר לי לחצי שעה. אבל אחר כך אותו דבר, כאילו לא שום דבר, כאבי תופת. ואז הגעתי לשיעור של הרב, היה צפיפות, והיה שיעור ככה באמת יותר מלא אפילו מהרגיל, היה ממש מלא, אנשים עמדו בראשון לציון. אני השתדלתי לכתוב את השיעור, אבל באמצע קרה לי את הכאבים הנוראים, ומרוב כאבים לא הצלחתי, גם בגלל החום שהיה שם, שהיה טיפה חם, אז אני הייתי, ממש היה לי מאוד מאוד קשה. הייתי צריך לעמוד, יש שם כיסאות מרופדים כאלה, שזה גם יוצר יותר חום, היה לי קשה. נעמדתי, התחלתי לשמוע את השיעור בעמידה וכותב. באיזשהו שלב, גם זה לא יכלתי, נהיה לי כאלה כאבים שהייתי צריך לצאת החוצה. יצאתי החוצה באמצע השיעור, כמובן שבאתי את הרצף של השיעור. הלכתי לאיזשהו מקום שטיפה מרגיע, ככה עם אוויר, טיפה וזה. וחזרתי לשיעור אחרי 20 דקות בערך, ממש עם כאבים איומים ונוראים. עד סוף השיעור לא היה לי שוב הדעת. השתדלתי להקשיב, פה או שם, מי שיודע, השיעור של הרב, זה כמו חוט מקשר, אמנם הוא עובר מנושא לנושא, אבל בסוף, אחרי כל הפיזור של הדברים, הכל מתחבר כמו חוט אחד גדול. היה לי קשה גם שאיבדתי את החוט הזה כל כך. עשיתי להשלים לעצמי, והיה לי קשה. כשנגמר השיעור, יש את התור שמבקשים ברכות מהרב, התייעצויות, אז באותו זמן זה היה אפשר ממש לדבר פתוח. הרב היה יושב שם עד 4 לפנות בוקר, לפעמים אפילו יותר. אולי היה נותן ליהודי אחד להיות בחוץ, מי שלא פגש את הרב, יש לו משהו להגיד, היה ניגש. אני חיכיתי ככה עוד טיפה, יש לחץ בהתחלה, הרב מתכבד את המבוגרים והתלמידי חכמים. חיכה טיפה להמשך. כשהגיע ההמשך, ביקשתי ברכה מהרב. אמרתי לו ככה, הרב לחץ את היד, בירך, ביקשתי ברכה לזה וזה. ואז אמרתי לו, כבוד הרב, אני מבקש מהרב ברכה, מחר עובר לי. אמרתי לו, בקצרה, יש לי כאבים במעיים, מחר יש לי תור אצל הרופא בשביל להחליט על ניתוח, כי לא עזר כלום. בבקשה הרב, אני מבקש מהרב, ממש כואב לי, שהרב ברך אותי. הרב ברך אותי. ראיתי שהברכה הייתה רגילה.
ואני כל כך כאב לי שאמרתי, לא, אני לא יוצא מפה בלי איזה משהו. ותוך כדי שאני מדבר עם הרב, היה לי פשוט כאבים. שתבינו, זה היה קשה לי לעמוד תוך כדי שאני מדבר עם הרב. אמרתי לרב, הרב, אני מדבר עם הרב, כואב לי עכשיו, כמעט בכיתי, אמרתי, הרב, כואב לי עכשיו, בתוך כדי שאני מדבר עם הרב, אמרתי לרב, זה כמו סכינים. אני מדבר עם הרב עם כאבים. ממש כואב לי הרב, זה ממש ממש כואב. שהרב ברך אותי על עכשיו, לא לעתיד. אני רוצה עכשיו, עכשיו ברכה ש... הרב תפס את הידיים שלי, ברך אותי, מי שיודע, הרב ככה, יש לו עיניים, כי מסתכל עליך ככה, כל העוצמה עם העיניים. מסתכל עליהם, אמר לי, אסור שיהיה כואב לבר ישראל. בר ישראל לא צריך שיהיה לו כאבים, חס ושלום. הוא אמר לי, בזכות התורה הקדושה, מברך אותך. שצר את העיניים ובירך, בכל הדבקות. שעכשיו, עכשיו, אמרתי, הרב, אני מבקש עכשיו. הוא אומר לי, עכשיו, עכשיו, עכשיו. לא יש שום כאבים, לא יש, לא ניתוח, לא צריך שום דבר, לא רופאים, שום דבר, הכל יעבור כלא היה. טוב, ברכה. ראיתי שהברכה הזאת באמת הגיעה מהלב של הרב. תודה רבה, יצאתי. בסדר, כבר היה איזה 3 בלילה, 2:30 בלילה. אני יוצא החוצה, אני נפעם. בסדר, ברכה, וואי, השיעור והרב, מאוד, כבר התחלתי להתחבר לדמות, כבר הייתי כבר כמה שבועות, הייתי מאוד מאוד אוהב את הרב בלב. ואני הולך, לקח לי בערך 5 דקות, הרי כל האנשים והשיעור היפה, לקח לי זמן לאחוז את זה, אבל לא יודע, 5 דקות, 3 דקות, לא יודע כמה זמן, אני לא מרגיש את הכאב. עכשיו, זה כאב שליווה אותי, אמנם יש לי כאב מונוטוני, שאותו לפעמים אני לא מרגיש כי הוא מונוטוני, אבל אני כבר שעה שלמה פה, איזה שעה, 5 שעות פה ורק עם כאבים, אני לא מרגיש שום דבר. בהתחלה לא ייחסתי לזה חשיבות, עובר עוד כמה דקות, אני מרגיש שזה לא כואב לי. חוויה תנועות מסוימות שהיה לי כואבים, ואני לא, אני מנסה לעשות ככה קצת, ואני לא מרגיש שום כאב. הגיעה ההסעה, ההסעה כבר הגיעה לפני, עיכבו אותה, בגלל שרצו חבר'ה עוד לא יבקשו ברכה מהרב, ההסעה חזרה לנווה יעקב. בהסעה, שם זה היה הכי קריטי. לשבת ולעמוד זה היה הדבר הכי קריטי לי בעולם, כי זה היה ממש כואב, הייתי צריך למצוא את התנוחה המדויקת, שלא יחוות כל הנסיעה, סוף הנסיעה הייתי משתדל ככה להישאר על התנוחה הזאת. שהתיישבתי, התיישבתי בצורה הרגילה שלי, אני מחפש את הכאב, זז טיפה, משנה, ואז עוד פעם כואב משהו, אני מחפש עד שאני יושב בצורה שהכי פחות כואב. אני עושה את התנועות האלו, ואני לא מרגיש שום דבר, ואני לא מרגיש איפה לזוז. אני חושב שאני מדומיין, הרי כואב, מה זאת אומרת לא כואב? אני כבר כמה חודשים ככה. ואז איכשהו אני מצליח להתיישב באופן שאני לא מרגיש שום כאב, ואני מנסה לחשוב לעצמי, עוד לא, המוח לא יקל את זה שזה, זהו, נגמר הכאב, כן? אז אני איכשהו כמן לחפש את הכאב עדיין. אני כזה עושה כזה תנוחה בכוונה. מה שתמיד עושה לי כואב, אני מנסה לעשות אותה, שהיא כאב. ברור שכואב הרי, ברור שיש כאבים, אז צריך להרגיש אותם. מנסה להרגיש אותם בכוח, ולא היה. מנסה לפה, לשם, לא כואב לי. אני כזה בהלם, אני מפחד לספר את זה לסובב אותי, כי יחשבו שאני, מה להגיד להם, שמחר יש לי תור לניתוח ונגמר, ובאותו רגע, באותו שנייה. התחלתי להגיד לעצמי, וואי, תראי מה זה ברכה של צדיק. והייתי מאוד מרוגש מזה, הייתי ממש חנוק בגרון תוך כדי שאני חושב על זה. ואני בעצמי, שניסיתי, אמרתי, אני חייב להרגיש עוד פעם. ואז אמרתי, מה עם אמונת צדיקים? למה אתה מנסה להרגיש? מה, אתה מנסה כאילו להראות שאולי זה לא יכול להיות? מה? הרי, איך אתה אומר, חיפשת תמיד צדיק. תמיד גדלנו על זה שצדיקים מברכים, והכוח של העולם ניתן. אני מאמין. ונסעתי עד הבית. הגעתי הביתה, אשתי כבר ישנה. 3 בלילה, 3:30 בלילה. נכנסתי הביתה. אמרתי לה ככה שנכנסתי, הייתה ערה כזה במיטה, ואז אני כזה אומר לה, לילה טוב, נראה אותי מאושר, איך היה השיעור? היה נפלא, מדהים, איך אני אוהב את הרב הזה, נפלא. עוד לא הספקתי לספר לה על הכאבים שעבר, לא עבר, עוד לא, כמה שניות, פשוט התיישבתי על המיטה שלי. עכשיו, אני מתיישב על המיטה, תבינו, אני תמיד מתיישב באופן מסוים, לוקח לי זמן לשבת, כמו שאמר, ואני ככה, כבר, אצלי כבר נכנס בראש, עבר לי הכאב, אז אני פשוט מתיישב, רגיל, מתיישב על הכיסא, ואשתי מסתכלת. ינקי, מה קרה? איך אתה יושב ככה? לא כואב לך? ואז אומרת, אל תשאלי, אין לי כאבים יותר במים. אומרת לי, מה זאת אומרת לך כאבים? מסתכלת, כאילו נפלתי מהר, מה זאת אומרת לך כאבים במים? אין דבר, לא. ואז אמרתי, תקשיבי, ביקשתי ברכה מהרב, סיפרתי את זה ככה בהתרגשות. אומרת לי, איך יכול להיות? אבל לא, אתה לא יושב אף פעם. הייתה בהלם. אני כזה מרוב התרגשות, אמרתי לה, בואי תראי, קמתי מהכיסא והתחלתי לרקוד. כאילו, לא ממש לרקוד, לקפוץ כזה ולהראות, תראי, זה לא כואב. באמת, אתה לא מרגיש כאבים עכשיו, אתה לא מרגיש כלום. לא מרגיש אפילו זכר לשום דבר. כמובן שלמחרת לא הלכתי לרופא, האמת שגם לא התקשרתי לרופא, לא לבטל תור ולא נעליים. ועד היום, אנחנו 1.5 שנה אחר כך, לא הלכתי אפילו להגיד לרופא משהו.
ולא ניתוח, לא כדורים, לא כלום, עבר כלא היה באותו רגע שהיה. השם יודע שאני נכנס שלום, זה נשמע כזה סיפורים בעל שם טוב, אבל כן, זה הסיפורים, סיפורי בעל שם טוב. והצדיק הזה, לא בזכות המופת הזה התחברתי לה. בזכות הדרגה, אני לא מבין בדרגות, אבל שזה הצדיקים שדמיינתי כילד, זה הצדיקים שדמיינתי אחרי שהכרתי בעל שם טוב, זה הצדיקים האלה שצועקים להשם יתברך, ומקשרים כל דבר, גם תורה וגם גאונות, מקשרים את זה לבורא עולם. הכל הוא כחד המחתא, הדעת, שזה הקדוש ברוך הוא קודם לא לשכוח, שהביאתי השם נגדי תמיד, זה היה הצדיק. אשרינו שזכינו, וזה היה החיבור האישי שלי.